בוקר טוב, לינור. חיים שלי, בבי. מה שלומך? קרטחנה. וואי, שאתי מה זה טוב, אך גדול בלי הנחיות של רונית. גם אבא העיר אותי מאוחר היום. אבא? אבא רמי. אמא למה, אני שרופה על האיש. שרופה. מצחיק אותי ברמות. כל הזמן מרים לי, ומחמיא לי, ועושה לי נעים לי ביד, ודיגי באוזן, וקיצי בשלוקלו כזה של הסנטר, ונושך לי את הכתף, כמו כל אבא טוב. נשמע שאתם קצת יותר מאבא ובת. תגיד לי, אח גדול, מה נסגר איתך? אל תדליק אותי. זה הכל רונית הנקמנית הזאת, פזרת טרל שלה בכל מקום. זה אישה נקמנית ורעה, רעה, רעה, לינור. רעה, רעה. לינור. בסדר, הקהל רעה. רעה שהיא רעה. תודה, לינור. רגע, אח גדול, יש עוד משהו קטן להגיד לרונית. כן, לינור. תודה, לינור. תודה, בבי.